נו מה די. אתה עושה אבל? שלום, היום נראה לכם על איכסה ביכסה שהוא מפליט. תראו, גם בכחול. תסתכלו. תראו, אני עושה לו. אנחנו ממששים אותו. יש לנו את הקופסה ריקה ואת המכסה. המכסה בצד הקופסה אצלנו. ממששים, מחזירים לקופסה, לוחצים, שומעים נוד. עכשיו תראו איך הוא מלגים לכם את זה בסלואו מאו. במהיר. קטן. אז כל אחד יאכל אחד, הוא יאכל 3. לכל הזריזים, הנה. זה היה הכי חזק שיכול להיות. וזה טוב, אנחנו נעלה את זה ליוטיוב בקרוב. אתם תראו, תכתבו פלוצים, יש פה ארגליות. אושר וליאור. אתם תראו אותנו. רק לא תראה. תודה. מה זה? עשינו סרטון.